תגיד, איפה היית בהפסקה מקודם? חיפשתי אותך. שמתי תה בחדר מורים. נותנים לי לפעמים. וואלה. מה, איך היה? בסדר. כן, טעים? טעים. מה רצית לשאול? סתם להגיד לך שיש לי תחושה שאני יודעת מי זה המחזור מהספסל. באמת? מי? לא, בלי שמות. ביישן, אני לא רוצה להביך אותך. אבל מה שרציתי לשאול אותך זה מה נראה לך שכדאי לי לעשות? לחכות שהוא יענה לי או אולי פשוט לגשת אליו וזה? לא, למה את שואלת אותי? סתם, כי אתה כזה כמוהו, ביישן כזה. מה אתה היית עושה? לא יודע, אני לא מבין בזה. טוב, אוקיי, אז החלטתי לבד. אם הוא לא יענה לי עד מחר, אני פשוט אגש אליו בהפסקה ויגיד לו ישר. מה אתה אומר? נשמע טוב. יופי. ממש עזרת לי. תודה.